שלום לכולם וברוכים הבאים לסרטון נוסף של Piece of Hebrew. למי שלא מכיר, לי קוראים דורון. בערוץ הזה אני מלמד עברית יומיומית, עברית מדוברת. לכל הסרטונים יש לנו כתוביות גם בעברית וגם באנגלית. אם אתם תוהים למה אני נמצא פה עם חולצה ארוכה, עם סוואטשרט, אז כי הגיע חורף לישראל, ובגלל שהגיע חורף אז אפשר להכין את אחד הדברים שאני אוהב, שזה מרק. והיום אנחנו נלמד איך מכינים מרק נורא טעים ונורא קל להכנה, שכל אחד ואחת יכולים להכין בבית. אני מזכיר לכם, למי שעדיין לא נרשם לערוץ, כדאי להירשם וללחוץ על הפעמון, ככה אתם לא מפספסים סרטונים חדשים שאני מעלה, ומקבלים התראה בכל פעם שעולה סרטון חדש. אז יאללה, בואו נתחיל בסרטון. קודם כל עם המרכיבים של המרק שיש כאן ממש מאחוריי. יש לנו כאן פטריות טריות, בערך קילו של פטריות. חומוס מוקפא, זה אומר שהוא כבר עבר את כל התהליך של השריה ובישול, הוא מהיר להכנה. עלי סלק מהגינה של ההורים שלי, היינו שם בסופש, אז אפשר בעלי סלק, אפשר בעלי תרד. תפוחי אדמה, יש לנו פה 10 תפוחי אדמה בינוניים, קטנים, 7, 10, 2 בצלים, 3 שיני שום, לימון אחד, שמן זית, ובתבלינים יש לנו סומק, תבלין שהוא חמצמץ, פלפל שחור, מלח ופפריקה מתוקה. אז בואו נתחיל בתהליך של ההכנה. דבר ראשון, נחתוך את הבצל ונטגן אותו בשמן זית. נוסיף את השמן זית, ועכשיו נוסיף גם את הבצל. בינתיים שהבצל מתאגן, נחתוך את התפוחי אדמה לקוביות ואת הפטריות לפרוסות. חשוב, כמו שאתם רואים, שהבצל יהיה שחום, ככה הוא מוציא מעצמו את הסוכרים. זה לוקח כמה דקות, ועכשיו אנחנו נוסיף את התפוחי אדמה. נוסיף את התפוחי אדמה, נטגן אותם גם כמה דקות ונערבב קצת. אחרי שהוספנו את התפוחי אדמה, כמו שאתם רואים, כבר חתכנו את הפטריות לפרוסות. נרתיח כמעט 2 ליטר מים ונחתוך לנו 3 שיני שום. נוסיף עכשיו את השום. חשוב את השום לא לטגן הרבה זמן, כי יש לו נטייה להישרף. נוסיף את החומוס הקפוא, את הפטריות תכף, שמת הכל?
נוסיף עכשיו את התבלינים, כפית גדושה של פפריקה מתוקה, כפית גדושה של סומק, קצת פלפל גרוס גס, פלפל שחור גרוס גס, ונשים 2 כפיות של מלח. עכשיו את כל הדבר הזה אנחנו מביאים לרתיחה. אחרי שזה מגיע לרתיחה אנחנו מבשלים את זה עוד חצי שעה על אש קטנה. בסוף נוסיף את העלי מנגולד, העלי סלק, לעוד 10 דקות של בישול, ואז יהיה מוכן לנו לאכילה. דבר אחרון שנשאר לנו לעשות זה לחתוך את העלי סלק ולהוסיף אותם למרק לעוד 10 דקות. מכיוון שהם הגיעו מהגינת ירק של ההורים שלי, אז חשוב לשטוף טוב, שלא יהיה חול, אבל כמובן שזה אורגני, בלי חומרי הדברה, כל מיני דברים כאלה. נראה טוב. בשעה טובה, המרק מוכן. אם אתם זוכרים, בתחילת המתכון אמרתי שיש לנו לימון, זה השלב להוסיף אותו, כי המרק הזה הולך מעולה עם לימון. יש לנו גם משפט בעברית שאומר, לימון מוסיף המון. ולא נראה לי שצריך להסביר את זה, זה פשוט, המשפט מסביר את עצמו, לימון מוסיף המון. וכמובן, שקדי מרק, זה הגרסה הישראלית לקרוטונים. כן, רק בישראל יש את זה נראה לי. לא ראיתי את זה, אין קשר לשקדים, כן? זה השם של זה, אבל זה אחלה דבר. לפעמים אם תראו ילדים שאוכלים מרק, הם אוכלים יותר שקדי מרק מאשר מרק, כל הקערה מכוסה בזה. זהו, שיהיה לנו בתיאבון. אם אהבתם את הסרטון, מוזמנים ללחוץ על הלייק, מוזמנים לשתף, ונתראה בסרטון הבא. ביי!